טוב, אני הזמנתי אתכם לכאן כי אני מעדיפה לעשות את זה פנים אל פנים. תוצאות בדיקת הזרע של אורן הגיעו. אורן, יצאו לך 1,400,000 זרעונים חיים. יש! פאק, באיזה מתח הייתי, את לא מאמינה, אלוהים. 1,400,000. ללברון ג'יימס אין אחוזים כאלה. אורן, פחות מ5 מיליון זה מצב שנקרא אוליגוספרמיה חמורה. לך יצא 0.26% זרעונים חיים. זה מאוד נמוך ומדאיג.